שרצים להורים בשביל עוד שקל ועוד שקל. אנחנו צריכים להראות איך אספנו כסף. איך? מה זאת אומרת איך? מכירת עוגות לנשף. בדיוק. שיפוט פירות ירשים, גם עזים וגם דיים. שיפוט פירות ירשים, גם עזים וגם דיים. שיפוט פירות ירשים, גם עזים וגם דיים. לא תקרה וגדות אחר אשר חתמו. מה זה? מה? שתקו כבר. מה זה השטויות האלה? גם מזין וגם טעים, מה זה? כל החבר'ה בסוף ילכו לקציר, ממש המשוררות של שכבת סאטלה. כן, הם יבריחו את כל הקונים לשם. ממש יבריחו. יאללה, לך, לך. אמרתי לכם שאתם צריכים ללכת לשיפוטי סוכריות קומיים. מי בכלל בולע את הגול הזה? מה זה? דבלים? מה זה דבלים? איך, יש לזה טעם של דיבלים. מה זה דיבלים? דיבלים? זאת תושבת שאת שמה לתוך הקיר ואז את יכולה לשים איזה בורג ואז את יכולה לשים איזה כל מיני דברים כבדים. טוב, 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 אני כבר אשאל את מיכאל. אתן לא שומעות כאילו? אנחנו שומעות מה שבקרן שלנו. צודקת? שיפוט שיפוט פירות יבשים, גם מזין וגם דיים. חכה חכה מר צוקרברג, אני אפיל את הפייסבוק. תרצה אולי דיבלים? אלמתי הצעירה, את ודאי מתכוונת לדבלים. בטח שאני יודע מה זה דבלים, תראו איך אני נראה. דבלים זה תאנים יבשות, שלושה ימים על העץ, תהליך הרכבה מינימלי. איזה חכם אתה. אתה רוצה לבוא איתי לאפוף האחמון? אתה רוצה לקנות או שלא? אני מעדיף שלא, כמו שכולם יודעים, בדבלים יש זרחן, וזרחן זה מסרטן. בנים! הוא מבריח על כל הבנים! כן, וחוץ מזה, בקשר לכסף, כסף!
כסף מגלגל את העולם, גלגל את העולם, גלגל את העולם. כסף מגלגל את העולם, הוא מגלגל עולם. עוד מרקות יהיה, עוד דולר זה חם, עוד דולר זה חם, עוד שקל זה חם. זה מה שמגלגל את העולם, הצליל שלו פעם, הוא מגלגל עולם. כסף, כסף, כסף. כשאתה תלמיד קטן שרוצה לבלות אל עורך, תיגש למימון יציאה. כן, אותו מתבגר, מתוסכל, משתוקק, הוא מחזיק בפנטזיה כועמל, לא עצל כעובד. כאן תלמידים רבים שפתאום מבינים שהכסף לא גדל על עצים, ובכלל שהצורך לממן סתם מונית או אולי איזה הונדה, זה כמו לחוש מחנק. כסף מגלגל את העולם, גלגל את העולם, גלגל את העולם. כסף מגלגל את העולם, ידוע לנו Money, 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 money. עוד מרקודיאל, עוד גרזך, הצליל המסתנצל שלא איתם.